Nice. Yeah. Nice little bit on top of it. יש כזה מחזיק למברוש השיניים עם אחד. מה זה כפי? השתמשתי פה, מה זה נהניתי? אני נהדפתי את זה יותר מזה. זה לרגליים. כן, אני רואה. פוט. בגלל הקרופון, אז אנשים לקחו. תקנה לנו גם כן. זה אחד פלוס אחד. זה אחד פלוס אחד? אחד או שניים? כן, כדי שגם אנחנו צריכים לחניון, אולי אני אקח את זה מה זה.